אדם באמונה, שימים מאושרים עוד מחכים לו בפינה, כשהשמש מסתתרת. שלום לכולם, ברוכים הבאים לתוכנית שלנו, יצאת צדיק. אנחנו נבחן כמה אנשים מקיבוץ פרוד ונראה איך הם מתנהגים במצבי לחץ קיצוניים. יאללה, הייתי צחק כבר. הנה, אני נוצח מרתוקים! איתנו עכשיו בתוכנית, הבאנו את אייל שבתאי, המציל בבריכה בפרוד. סידרנו פה תוכנית של יצאת הצדיק, בעיה יחסית פשוטה, אנחנו נפתח את הברז ונזמין את איציק לטפל בזה. הכל ברור, אתה מוכן? יפה מאוד. אתה לא יודע בכלל לשחק. סמי! איך הביופים אצלכם בכפר? מה? וואלה, אצלנו הביופים ליגה, מה אצלכם? איך בקיבוץ? אצלנו אל תשאל על הביופים! אתמול כמעט נשרף הקיבוץ! מי זה? הבן של שבתאי, הפישר הזה! אתה מבין? תעשה רעש! שבתאי ג'וניור! הלו, איציק! לא שומע! פשוט זה היה בביופים! התפוצץ לי פה ביוף, אל תשאל, שבתאי! תשמע, אתה חייב לעבור לי פה בבריכה. מה, בבריכה? לא, יש פה איזה ברז, הוא לא נסגר. לא היום! מה? אבל אתה חייב לבוא, מה יש לך בעיה? אני אומר לך, מה עם רינה? היא אמרה לי שאתה צריך לטפל בזה. רינה? מה רינה אמרה? אין בעיה, שבתאי, אין בעיה! אני מתפנה, אני חושב שאני נמצא כמה רגעים להתפנות. בסדר, תפסיק, סמי, תפסיק! הלו, כן, סידרתי את התקלה, שבתאי. כן, אני בא. טוב, תודה. אל תדאג, אם אני שם אני מטפל בעניין. יאללה, אני כבר מגיע. יאללה, ביי. סמי, אם 20 דקות אני לא מגיע, תבוא להציל אותי, אה? אני בא אליך. שמוליק! אייל. אבנר, מה הבעיה? תשמע, רגע. המים לא נסגרים, אני לא יודע, אני פה מנסה שעות כבר. אני בטוח איזה תיירת! זרקה טמפון! חסמת ביוף! מה? עולה המים! הביוב זה לא זה? לא נסגר! שבתאי, תקשיב! אל תתחצף, זה רשלנות פושעת! מה שקורה פה! לא, מה, אני לא... זה רשלנות! סמי, מזל שהגעת! זה הביוב? סמי, אני חושב שזה ביוף, אתה יודע? אני לא יודע. הביוף! אני חושב אולי הברז בטוח בכלל, אני לא... וואלה. וואי, נכון. חייתי? וואי, שמע, טיפלתי בעניין בכבוד, שלא מבייש אף אינסטלטור. וואלה, תודה איציק, תודה. ראיתם מה זה? טוב לחיות במדינה היום. כזה צדיק, הרבה זמן לא ראינו, לא יעזור כלום, אני הולך לחבק אותו. איציק, שלום. חיים, יצאת צדיק, אין מה לדבר. אני צדיק תמיד, חיים. כן? הצלתי את המצב, הביוף שעלה, סתמתי את כל הביוף, פתחתי פה צינורות, החלפתי לך את כל הקיר פה, חיים. יפה מאוד איציק, אתה רוצה אולי להגיד משהו לכל תושבי פרוד? אני אתחיל בברכה ואחר כך בקשה. אני מאחל לכולם חג של ביופים תקינים, מחסור בסתימות בשירותים, ושיהיה לנו חג שמח וכשר. כמובן. ואני רוצה לבקש מכל חברי פרוד לא לזרוק טמפונים, תחבושות, מגבונים באסלה. מספיק ביופים מתפוצצים אצלנו בקיבוץ. מספיק! תודה איציק. מישהו דואג
איציק, מה אתה עושה? היה פיצוץ, סמי, בביוב! מה אני? מה, אתה משוגע? מה יש לך? סמי! סמי! היה פיצוץ!